אנחנו נמצאים בציון של גדולי האומה, שבטי ישראל, שמעון ולוי, בני יעקב אבינו עליו השלום. אנחנו נמצאים ליד טייבה, ונכנסנו ברוך השם דרך השדות לזעוק, להתפלל לבורא עולם, למען עם ישראל, שננצל מהצרות והאיסורים ומלחמות. אנחנו יודעים ששמעון ולוי הם היו הגיבורים בשבטים. שניהם לבד נלחמו נגד שכם והרגו בחרב את כל התושבים בעקבות האונס שאנסו את דינה אחותם. שמעון, שהיה בן מסור, עשה מסירות גדולה מאוד להציל את אחותו דינה והוציא אותה משכם בן חמו. מופיע שבזמן שיוסף הצדיק היה במצרים, שמעון ולוי תכננו להרוס את כל מדינת מצרים על ידי מלחמה ותוכנית מלאה. יוסף הצדיק, שידע שהמטרה שלהם לא נכונה, הוא לקח את שמעון ואסר אותו בית הסוהר ושחרר את לוי, וכך שהם לא יכלו לעשות את המלחמה, כי תמיד המלחמה שהם היו מבצעים זה היה תמיד כששניהם ביחד, גם שמעון וגם לוי, הם היו יודעים איך לנצח במלחמות ואיך להפיל את האויבים. למעשה אנחנו יודעים ששמעון ולוי, השבטים הקדושים האלו, זכו להעמיד דורות של גדולי עולם. כתוב שיעקב אבינו, לפני שהוא נפטר, הוא בירך אותם כך: שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם יקרו שור. ארור אפם כי אז, וברתם כי קשתה, אחלקם ביעקב ואפיצם בישראל. זאת אומרת שיעקב אבינו ראה את הכוח שלהם, את העוצמות החזקות שלהם, הוא פחד שהם יהיו ביחד, כי לפעמים מהכוח המאוחד שביניהם יכולים להרוס מדינות ולהחריב עולמות, כי היה להם כוח חזק מאוד, ולכן הוא נברך אותם שהם יפוצו בכל עם ישראל. שמעון הוא השבט שזוכה להעמיד מלמדים בכל מקום, הוא מברך שהוא צאצאיו יהיו המורה הוראה והמחנכים והמלמדים את כל ילדי ישראל. לוי הוא למעשה זכה להעמיד את הכהנים ואת הלוויים, שהם מקבלים תרומות ומעשרות בכל המקומות שהם נמצאים, וזה מה שלוי גם זכה להסתובב בכל מקום ומקום. הוא גם בירך אותם שהם יהיו עניים, בשביל שיהיו זקוקים לאנשים, וככה שיוכלו להסתובב ולחזק אנשים ולעורר את האנשים לעבודת השם, ליראת שמיים ולתשובה. משה רבנו, כשהוא מדבר על לוי, הוא אומר ככה: ללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידך, אשר נסיתו במסע תריבהו על מי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך וכלי למזבחיך. ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמיו ומשנאיו מין יקמון. זאת אומרת, משה רבנו למעשה מברך את לוי, היות והוא עמד בגבורה. שבט הלוויים לא חטאו בחטא העגל, הם היחידים מעם ישראל, השבט היחיד ששמר את עצמו ולא נכשל בעבירה הזאת. ועד רבה, הוא יצא למלחמה נגד בני משפחתו שהלכו לעבוד עבודה זרה, אז הוא ברך אותם שיהיה להם את הכוח ושיזכו להיות מורה הוראה בישראל, ויזכו להקריב בבית המקדש קורבנות, כי מאותו רגע שהם לא חטאו בחטא העגל, עבר הכהונה מהבכורות, שלפני זה כל בכור בן ראשון להורים הוא למעשה היה משרת בבית המקדש, ומאותה שעה שחטאו עם ישראל בחטא העגל, רק הלוויים הם היחידים שזכו לשרת בקודש בבית המקדש. הלוויים משוררים והכהנים בני אהרון הכהן, הם מקריבים את המזבח ומקריבים בקטורת, וזה מה שהוא בירך אותם, שיזכו להקטיר קטורת ולזכו לשירות גדולה. גם הוא בירך אותם שיזכו שבעזרת השם יזכו את עם ישראל בלימוד תורה, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, יזכו להעמיד גדולי תורה ויראה ותלמידי חכמים. הסגולה של המקום הזה זה א', ברור, להצליח במלחמה. שמעון ולוי הם ניצחו במלחמות בכל מקום שהם הלכו, אז זה ודאי מקום לתפילה להצליח במלחמה.
וגם סגולה להיות מורה הוראה בישראל, שהמקום הזה יצאו מהם, מגדולים האלו, מורה הוראה בישראל, כותבי ספרי תורה, תפילין ומזוזות ותלמידי חכמים. אנחנו למעשה הגענו פה מהשדות כדי להגיע לציון, כמובן שעושים בכביש 6, נכנסים ימינה לכיוון טייבה, ואז אתה ממשיך ימינה לכיוון טייבה, ימינה וימינה, נוסעים משביל קטן בשדות, בערך קילומטר פלוס, ומגיעים לציון של הצדיקים, השבטים, שמעון ולוי.